אמא, גרמי לו שתוללים. עייף. אמא, גרמי לו שישתולל, אמא. להתראות. ביי, אמא. ביי פיקי. פיקי מפחד יוצא לו פיפי, מסכנה. תהיה סיירה, כמו עיראקית. על שתיים, זה משהו מדהים. לא, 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 לא. להתראות, פקסי. ביי. עייף. תפסי רגע, תפסי צלמי. חמור. תמשיכי לצלם. יאללה פיקי, ככה. פקסי, ככה. איזה דבר, אימא'לה. תראי כמה זמן. יאללה, אני הלכתי עם פיקי. הלכתי את הסיבוב. בי פקסי. הוא רוקד. צריכים שלא יראו התעללות בכלב. הוא ממש... הוא לא מפסיק לעמוד. קיבל פיק ברכיים. רגע, תמשיך. לא, שימו לי את הפייסבוק עם זה.